הרב, בכלל, הסברת עוד סיבות למה לפחד, אבל מה... אני? אתה בגלל אשראי שהכל נופל והכל יורד ו... לא, להפך, אני אמרתי שזה היה בגלל אשראי הוא טוב. לא, כל הפחד של כולם זה שגם זה יצנח ושבסוף מי יעבוד ומי... מה אמורים לעשות עם כל הפחד הזה? שמחה, מה זה? ומאיפה זה יגיע? כולם מדברים רק פחד, מהשרים, עד המחילה, אפילו עד הרבנים, כאילו כולם רק... שדורים בקטסטרופה. אתה שואל איך מייצרים מזה שמחה. אולי זה לא הזמן לייצר שמחה. אולי שמחה זה שלב הבא. אולי שזה שלב של רעדה שאדם צריך לעבור אותו, מתוך זה יבוא לשמחה. ואני בעד מה שאתה, בעד שיהיה שמחה. לא, אני חווה על עצמי את הפחד, אני לא יודע, זה ככה מורתע. לא, אני לא אמר שזה טוב. קל לי להישאר, אני עכשיו... באתי לפה בשביל לשמוח. עשיתי, אבל כאילו, לא, אני התכוונתי להגיד. כאילו, אנשים, לא יודע, נוח להם כבר לישון, לא לחשוב מה קורה, לא לחשוב מה יקרה, לא לחשוב איך אני מסתדר עם ילדים חודש בבית עכשיו, איך אני מנקה לפה. כל הפחד הזה הוא... הוא מצמיד, זה לא פ... מה זה לעבור אותו? מה אני אעשה איתו? מה עוזר לי הפחד הזה? מה זה לעבור תקופה של רעדה? בשונה מבדרך כלל שהילדים בבית, פה בעצם כל העולם הילדים בבית עכשיו. יש איזה גורל מאחד עכשיו את כולם. אז זה כמו סוג של תיבת נוח, כן? שיש איזה פחד נורא שמאחד את כולם בתוך התיבה. אבל הוא בונה איזו קומה חדשה לעולם שלא יהיה כמו שהם קודם. הכל מלא חמאס. אלא פה זה... יש איזו ישות של ערבות הדדית בעולם. בשונה מה שלפני המבול, עכשיו העולם יותר מבין את הערבות ההדדית שלו. יכול להיות שזה גם סוג של מבול כזה, שהוא מייצר בעולם ערבות הדדית. אבל בתקופת המבול זה לא נעים. אבל אנחנו מבינים שיש פה איזשהו תהליך, שהוא תהליך שמיד... לא, מי בדיוק פחד בתקופת המבול? שבע אנשים שם, אבל כאילו מה... לא, אבל השבע אנשים האלה... למדו את הלקח. למדו את התרה, הבינו. וגם העולם, העולם, האנושות כולה, דורי דורות, למדה את הלקח. דיר בלק. אתה לא יכול להתנהג בחמאס. לא יכול שאדם ישחית את הכל לארץ. אתה מרגיש הרב שזה לוקח את העולם ל... זה ברור שהעולם לוקח את העולם לבדי. בדי שלו. התהליך הזה בכלל עולמית, בדי. תשמע, בארץ ברוך השם הוא לא פגע. מי? לא פגעה מגפה הזאת. מה שפגעה זה בקטנה. לא, הם כולם אומרים שאנחנו בהתחלה, כאילו... ישראל בשליטה. ישראל היא היחידה בעולם שהיא בשליטה. בגלל כל הצעדים. מדינות כמו איטליה שזלזלו, הם באסון. איראן שזלזלה, היא באסון. הערבים שמזלזלים, הם כבר נפלו מהגג והם עוד לא חטפו את המכה ברצפה. בישראל, ברוך השם, בשמיעה. אנחנו בסוג של יראה שהיא שומרת. אני חושב שבאמת צריך להגיד תודה להשם שאנחנו לא נפקדים לנו איש. להתפלל שזה ימשיך כאן, ימשיך כאן. כי זה פשוט ניסי ניסים. אנחנו חיים בתוך הערבים שלא לא אכפת להם כלום. אתמול אז היה איזו כתבה בעיתון על טייבה. שכל מי שיגיע וצריך להיות בבידוד, מי יגיד לו מה תעשה? הם יגיד לו מה תפעל. הם מבינים שהם בדרך לאסון, וטייב על ידינו. בית לחם. זה מציאות נוראה. זאת אומרת, בעולם זה מציאות מאוד, מאוד מחנכת לאחריות. כל אלה שבדיוק זה אחריות
כלפי חוץ, לא כלפי פנים. הוא כבר, נדבק, נדבק. יש פה תהליך, תהליך שהעולם כעולם עובר. העולם לומד תהליכים אחרי החיות. לומד שהוא לא יכול... הרי מה הסיפור התחיל? התחיל מאיזשהו מחוז בסין שאף אחד לא שמע את השם שלו בעולם, הוא ון, מי יודע מה זה ון בכלל? מי שם בכלל על המחוז שנקרא ון בסין, שמעת עליו? שילוק קריגר. אה, שילוק קריגר. באמת שם בדיוק היה שליח. כן, במחוז הזה. לפני המגפה, הרבה לפני. חובה היא לא... אבל חוץ מזה ששילוק קריגר היה שם, לא שם, מה זה בכלל? עכשיו אני שמע לראשונה. וזה מחוז עם 11 מיליון איש, מיליון איש, היא רק עיר הבירה. רק עיר הבירה שם יותר מכל ישראל. לא ידעתי, לא שמעתי, לא אכפת לי מהם. לא נכון. לא אכפת לך מהם, אז בסוף כל העולם שלה מחיר. כאילו, הסינים ככה אומרים, ככה כאילו רואים שהם הצליחו לבלום את הקורונה, ככה הם אומרים. כאילו, היה יום, השיא שלהם זה היה 14,000 ביום, שהם נדבקו, חולים בקורונה, 14,000 ביום. והיוקר זה הגיע ל-40, 30 ביום, כאילו, זה העלייה. כן. עכשיו, כאילו, האמצעים שהם נוקטים הם חריפים כאילו הרבה יותר מאצלנו. ברור שגם בגלל ההיקף של המחלה. אבל השאלה היא איך כאילו הם עושים ריסוסים בכל הרחובות, כל הדבר, כאילו, הכל עובד שם ריסוס כאילו, ודברים מטורפים. איך אפשר לקחת את הריסוס הזה אלינו לעבודה שלנו? פה אתה רואה איך הכתר, איך המלכות, כוח המלכות שלהם, איך הוא משמש לטובה. הנה מלכות, ששמה זה מלכות ממש מלכות, אבל היא מצילה אותם. שבדרך כלל הם משתמשים בה ב... בדרך כלל הם משתמשים בה, לא, לא. בהתחלה אגב, המלכות שלהם הייתה בזמן מאו. המלכות הייתה מלכות רצחנית, הרסנית. אל תלדו ילדים וכו'. והיום הם הופכים את זה, הם למדו שילדים זה ברכה, למדו שפתאום קלטו את העובדה שיש, שבכוח המלכות אתה יכול לעשות דברים טובים. קונים מפעלים, קונים משפרים, מרוממים מיליארד, מה זה, מיליארד, מיליארד וחצי את האנשים בעולם? זה חמישית מהעולם. ולאן אנחנו בעבודה שלה, כאילו, סוף עכשיו אנחנו, אני עכשיו כאילו פותח חתה חדשות וקורא לקורונה ומתבאס ונהיה ב... למה תבאס? אתה אומר, וואו, אני פה לומד בישיבה בשביל להביא אור לעולם, להביא אור לזה. וגם הדבר הזה, יביא, בוודאי, יוריד את העולם מחדש. כל הכאב והקושי. זה ברור לי לחלוטין, שזה, לי זה אומר המון, אני כאדם, זה יהודי, מחייב אותנו. אתה יודע כמה אני חושב עכשיו להקים בית יהודי בסין? אפילו לא בית יהודי בסין, אז בית לסינים בישראל. רק לסינים. אפילו, מתבייש לומר, אל תגלו. אני אפילו חושב, האם יש דרך נכון אפילו להשפיע טוב על האיראנים? לא על הרעים שבהם, רעים שבהם, על השאר. הרי, לא יודע, אני, ברור לי שתרופה שתצא לסיפור הזה יצא מפה. גם העולם ככה חושב. ומשתום איזה יהיה מפה, בטח בסיוע רציני מפה. וכשזה יקרה, אז מה יקרה? אז ברור, שאנשים הטובים בעולם, אגיד לי. נברכו בך כל משפחות האדמה. והרעים יגידו, אתם פיתחתם את המגפה, ואתם... זה למכור את התרופה. זה למכור את התרופה. טוב. ברוך ה' לעולם, אמן.